מה שדיברנו, אפשר לדבר על הנושא הזה שהיה הסכם בכיכר תדר הרצל שבוע אחרי פטירתו, ובא כן להזכיר לנו את הנושא של ממשלת השמאל, כדוע. אנחנו הראינו את הרמז שבתורה כתוב על הרצל, איך כתוב, כי תבוא אל הארץ אשר השם לא מכיר את עמך ובשתה. אמרת, שים עליי מלך, יכול להגיד בשביל אותה יש לנו תשים עליך מלך, לא תוכל לשים עליך מלך נוכלי, השם לא מאכיך. יש לנו כאן רמז גם בממשלה של עכשיו, שיש ערבים יותר הממשלה הזאת, שעה שאסור לשים שום משרה של שרה לתת די לגויים על ישראל. זה מרמז גם להרצל, למה זה משמאל? בגלל הגרס. למה זה צריכים לשמאל ושמאל, זאת אומרת, כשתבקר מהמילה הבאיה את ההי, זה ה' אשר, זה ריש, ארץ צדיק, אל זה למד, למה זה שמאל ושמאל? בגלל הגרס, מהרגע ככה. כתוב, ומי מקרב, מה שכתוב ברחם זה לקוסנו, שיבקו בסיטרה לימיני. אבל בהתחלה יתאר משמאלה, שמאלות תחת הראשי, ויהיה פקידה כמו שהבית שני, מבי קורש, ולא יצאו בו. אחר כך יתאר ימינה, זה שנאמר להם. בתחילה עליו מחשב אותה לברות העולם במידת הדין. ראה שנאו זה המתקן ושתי מידת הרחים, רמז מגולה, שאז יהיה בניין העולם, אבל כל מגולה בונה ומחיבה, בונה ומחיבה, ומכך זה מובן. היה השמאל, הרצל היה המבשר של הציונות, עכשיו השמאל, ממשל השינוי זה גמעט בדיוק המילה, בדיוק השמאל, השקר כמו יסר ממש מלווה אותם הימין ושמאל כמו שקרה היום גם כמו כנסת הצביעה אחת הצבעה כבודה בשיקור תרצו את השתשת החומות הדברים הללו והכל שמאל זה מה שזה אחד לכנת אבל אומר בונה על המת מחיבם זה יש נסיגות גם כן זה הצבעה להגיע עוד פעם שיכול להיות נסיגות כאן נסיגה שעוד פעם התחיל לשמאל התחיל לעבור לכיוון הימין הממשלה הייתה איך אגב כל הזמן ימין, שעשו שמאל. ולכן אני חושב שיכול להיות שאם יש חזר לנו ככה, אם לא נעשה תשובה, הממשלה הזאת כולה נגד הנדוקים וליהדות, נלחמת ממש. והרפורמים בכלל, החלק הגדול מהרפורמים פשוט לא נהיים מלוקים. אם זה מלחמה, כשמינו את הרב הרפורמי הזה לבדת החוקה, ובכלם סוד, נחמה נגד אלוקים, כי הרפורמים נגד אלוקים אפילו. לא רק נגד עם ישראל, גם נגד אלוקים. יש בהם רבייס שאינו נגד אלוקים. בכלל לא נגד בושת עם ישראל, הם מקדשים את ההתבוללות. הם באים לחתונות שהם מתבוללים ומקדשים את הזוגות המאורות. ולכן, כל הדברים הללו, יכול להיות שזה מסמל לנו שאנחנו חלילה בפתחה של גוג ומגוג. כמו שהזכרנו שאובמה מוזכר בגוג ומגוג בפרק למתחילת על ידי הדילוגים שלה. איראן נמצאת שם בשם פרס, וחומני זה המנאי. ועכשיו יש את המתחים ישראל, ועד כל הזמן באיראן, באיראן. ובהחלט עלולה להגיב חלילה. ואז זה התפתח למלחמת גוג ומגוג. השמיעית, כמו שהזכרנו, שמיתה זה, שמיתה הגימאת זה המשיח. המשיח. שמיתה זה המשיח עם אחד יותר. והשביעית של השנה, זה תעפי פייבט, בדיוק הגימאת זה של המילה שביעית, כמו שכתוב התורה. לכן אני חושב שיכול להיות שאנחנו נמצאים בפתחה של כל גוג ומגוג. בגלל זה התבטא לגמרי בגלל שיעזור לנו הגויים לבנות את הארץ, אבל איך לדעת שזה לא בהכרח, כי אנחנו רואים כאן, יש ימין אחרי השמאל ויש עוד פעם, יש נסיגות כאלה, בונה עולמות עם החילון.